בסין העתיקה, בכל בית בכפר היה מונח על מפתן הדלת כד קטן. מדי בוקר היה רופא הכפר יוצא לסיור ובודק את הכדים. אם היה ממתין לו מטבע בכד, היה יודע שבני המשפחה שומרים על בריאותם. אם מצא כד ריק, היה מתחיל מיד בתהליך של ריפוי. כך עסק רופא הכפר באופן שוטף בשמירה על בריאותם של תושבי הכפר, באמצעות הקפדה על פעילות גופנית, הפחתת מתח, תזונה מאוזנת, בקיצור, אורח חיים בריא. מי שומר על בריאותנו היום? קופת חולים? לשם הולכים רק אם כואב. אפשר לשמור על אורח חיים בריא בדרך אחרת. לשם כך הקמנו את קופת בריאות. קהילה של מטפלים, מאמנים שעוסקים בבריאות ורפואה משלימה, הכל במטרה לשמור על בריאותכם. מה מקבלים חברי קופת בריאות? מיטב מטפלי הרפואה המשלימה בהנחה של 30%, אבחון אישי והתאמת תוכנית לאורח חיים בריא, קו פתוח למטפלי הקהילה, מגזין לאורח חיים בריא, קורס אינטרנטי ו4 סדנאות של אורח חיים בריא לאורך השנה וללא תוספת תשלום. וכל זה בעלות של 89 שקלים בחודש בלבד, ללא התחייבות, למסגרת שמאפשרת ליצור ולתמוך באורח חיים בריא. איפה נרשמים? לוחצים כאן, נרשמים לקופה ומיד מצטרפים לקהילה ומתחילים בתהליך אימון לאורח חיים בריא.